היוך בסדר, הכל טוב. את זוכרת את ארוני? איזה הג'ינג'י? כן. כן, בטח. הוא היה שובב גדול. הוא היה מסובב חתות מהזנב. נמצא באוטובוס לבד. מירושלים לטבריה בגיש היום. באמת? לא ידעתי. פנינה, את זוכרת? איזה פנינה? פנינה אסולינה. כן, כן, כן. הייתה אוכלת חובסת במצור. מה פתאום? היה להם חנות, היה להם הכל. תגידי, את היית חכמשת פנינה בשינו? בטח. את יודעת שהם נשואים כבר 40 שנה? 40 שנה? כן, 40 שנה. אז אולי נגיד להם מזל טוב. בוא, אתה עם המצלמה, בוא, בוא. מזל טוב לפנינה ושימון. לדודה אורלי ולדודה פנינה היקרים והחמודים, מזל טוב והרבה הרבה ברכות ליום הנישואים. עד 120 שתהיו ביחד באושר, בכיף, עם כל הילדים והנכדים. ואורלי, אלוף הדגים, רוצה להגיד תודה רבה על הכל מאז שאנחנו ילדים ועד היום. על כל מה שאתה עושה למען כולם. מה קרה צילומים? מה עשית עוד מה? ולפנינה, רוצים להגיד ממש כל הכבוד על 40 שנה שאת מצליחה להתגבר על הכל עם התייר. לכל זה הוא למד אימא. מהרבה מבטים, והיה עושה את הקציצות הזה. והיו קוראים כל החצר, היו קוראים למחל הזה קוקו אהרוני. אנחנו מאוד נהנים לבוא אתכם פעם בשנה בסוכות. אתה מארח אותנו מאוד מאוד יפה, עם הדגים, מעדנים, סלטים, והנכדים, כולנו מאוד נהנים אצלכם. פנינה, אני אוהבת אותך מאוד, אנחנו חברות מאז היותנו ילדות. אני מקווה שנמשיך וניפגש גם בשמחות וגם בכל אירוע שלא יהיה. לארוני ופנינה מזל טוב. הרבה אושר, נחת. כידוע ארוני, אני מכיר אותו מימים וימימה. עוד מימים שהיינו צעירים עם שיער שחור. ומאז ועד היום... הוא היה ג'ינג'י, אבל. הוא היה ג'ינג'י. אני מקווה שכולנו נתראה ונהיה בריאים, ושאחד יברך את השני, ושכולם יוכלו רק לשחר. אמן, אמן. הרבה מזל טוב. אמן. נחת, בריאות ושמחה, ומכל הילדים, הנכדים, לעתיד גם. אני רוצה לאחל להם, ואני מתאר לי שגם אשתי מצטרפת לברכות. עוד שנים רבות של נישואים מאושרים למשפחה מורחבת, וכל השמחות שיהיו בעתיד שיזכו לראות בנים ובני בנים לבריאות טובה ונאורה מעליה. זה בארמית אמר. בקשר לארוני, הוא קורא לעצמו שימון או משהו כזה, אבל אני, כשאני מדבר עליו זה ארוני. וארוני יכול להיות שמבחינת גיל ביולוגי הוא בן 65, אבל הוא למעשה נער, הוא כבן 65, הוא לא בן 65. יום אחד יש שם חנות של בני דגים, וארוני ניגש לשם, ויש שם ברבוניות וכל זה. הוא שואל את המוכר, הוא היה ערבי, הוא אומר לו, אם יש לך פילה ברבוניות. והמוכר הערבי אמר, אין דבר כזה. אז ארוני אמר לו, יש דבר כזה. שמע איזה בעל הבית בני דגים, היה שם בתוך החנות, נכנס שם את הוויכוח הזה במרכאות, אומר לו, מה העניין? ארוני אומר לו, אני שואל אם יש פה פילי דגים, פילי ברבוניות. בני דגים ענה לו בזיזול, אומר, אין דבר כזה. אז ארוני אומר, אין דבר כזה. בני דגים נתן מכה על החזה, אומר, אני בני דגים, ואני אומר לך שאין דבר כזה. ארוני הסתכל, אמר, אני אראה לך. אחרי שבוע ארוני קורא לי, מוציא מהכיס שלו פתק שאורזים איזה פילה ברבוניות, אומר, אני אראה לנו מנובל הזה שיש לו.
אתה עובד בבני דגים? בטח. תגיד, יש פילי ברבוניה פה? יש הכל. יש הכל? אחלה. תראה, אתה יכול להראות לי פילי ברבוניה למצלמה? יש לי בקרר. בקרר בפנים. וזה בסוף נרגע העסק, אבל ארוני צדק. יש פילי ברבוניה. שיהיה עד 120, ועל זה עוד נוסיף לו פס ערך מוסף, ושתמיד נזכה לשמוח מהשובבות שלו. ומטוב הלב? מטוב הלב שלו, מהיושר שלו, מהלאבדיות שלו. זאת אומרת, אני ראיתי אותו בהרבה מצבים, אבל ארוני זה בן אדם שאת יודעת, אפשר לסמוך עליו, שאם הוא אומר משהו, אפילו לא צריך לכתב או משהו כזה, הוא עושה את זה. תגיד, אתה בן אדם? איפה אתה? לפנינה היה איזשהו חבר לפני שמעון, ולא יודעת, לי הייתה הרגשה שהוא לא מתאים לה. ואמרתי לה את זה, כי אני חשבתי שהיא ממש צריכה למצוא בן אדם טוב, מה שנקרא. ואז היא הכירה את שמעון, אז תקופה ארוכה מאוד היא לא אמרה לנו, ואחר כך היא ביקשה שניפגש, ונפגשנו, ומהר מאוד, לפי כל מיני דברים ששמעתי, אני קלטתי שזה הבן אדם. וכאילו ככה, אני בכל אופן, כי אני לא זוכרת שסימה הייתה בעניין אז, אני כאילו מנתתי לה את האוקיי, כאילו. וזהו, אני חושבת שזה הייתה עצה טובה. קודם כל אני אומרת לשמעון ולפנינה, שניכם פשוט אנשים טובים, טובי לב, שבאמת רוצים ממש לעזור לכולם. ואתם גידלתם משפחה מאוד. נכון שבשנים האחרונות לא יוצא לנו כל כך להיפגש, אנחנו עם 4 ילדים עכשיו ותועדים בגידולם, אבל אנחנו בהחלט נאחל לכם מזל טוב, משפחה לתפארת, גידלתם ילדים למופת ושירבו נכדים והנחת, מזל טוב. ושניפגש שוב לאותו מורה בעוד 40 שנה. אכן. לפנינה ולבעל שמעון אני מאחלת לכם כל טוב ומזל טוב ביום 40 שמחים. פנינה, סולינה, נחמה. רק שבזמן האחרון היא קצת חולה. לקחנו אותה לרופאים. עכשיו היא נוסעת במשאית עם העוזר שלה. ביי ביי, אורקי ומורקי. אנחנו מקבלים בבוקר מוקדם טלפון איתמר. איתמר בשבילנו זה פסח, פסח זה ארוני ופנינה. ובשעה כזאת חשבנו, לא בדיוק ידענו לאן הדברים מובילים. ואז אנחנו שומעים על מסיבה לרגל 40 שנות נישואים לארוני ולפנינה. אנחנו מקווים שזאת הפתעה גדולה לכם, זאת הפתעה לנו. אני מאחל לארוני להתחיל לאכול ברבוניה, להמשיך לאכול ברבוניה עד 120. טוב, אני מאחל לכם שתזכו לטוס עוד הרבה, תזכו לראות עוד הרבה הרבה מקומות, תטוסו לכל המקומות שאתם רוצים, ואני מאחל לכם במיוחד שיותר לא תישארו בלי המזוודות. ושתליל הסדר הבא, אתם בטח לא תעשו בברצלונה. פנינה וארוני, אנחנו מברכים אתכם ליום נישואיכם. ה-40, מאחלים לכם 120 ביחד. אתם אנשים מקסימים. הוא פותח ספר. כל היום כוסות בכיסים ובידיים מגרמיות. אני לא אשכח ששירתי בשירות צבאי וקיבלתי את ההזמנה שלך לחתונה. והתגייתי ביחידה שאני הולך להתחתן, כמעט קיבלתי חופש בזכות החתונה שלך. ולא אשכח את הימים, את היום של מלחמת יום הכיפורים, שביחד עשינו את הדרך לכותל ב2:00 PM, וחזרנו, למה שלא הייתה כניסה לכותל, אכלנו את התפילה,
יחד, אחרי 10 דקות, אמי זכרונה לברכה באה וקראה לי לשירות המילואים. אלה דברים שעובר הרבה זמן, אבל תמיד חרוטים במוח. את נועם ההליכות שלך, את החבר'ה מניות, את החברים הרבים שלך במשרד בבזק, שהיו מלווים אותך, וחברים טובים לאורך כל הדרך. את החבר'ה שלך מהמעוז, חזקי ואחרים. והרבה שנות חיים עד 120 בבריאות ואריכות ימים. לשמעון ופנינה, מצב טוב ליום הנישואים, הרבה נחת מילדים ומנכדים, כמו שכתוב, לבנים לבניך. שהוא תמיד היה מאחר לבית הספר, שהוא עוד היה ביסודי. אז פעם המורה כעס עליו, הוא החליט שהוא ישפר את הדרכים, אז הוא ביקש מחבר שלו שיעבור בבוקר, לפני שהוא לא תמוצא, הוא שיעבור דרכו. יקרא לו, ושהם ילכו ביחד. אז החבר שלו בא בבוקר, קורא לו מהחלון, קורא, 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 עד שהוא מתעורר. ארוני מתעורר, יורד למטה, מכתיב לו כמה מכות. למה הוא העיר אותו? חוזר לישון, הוא הולך. הרבה מזל טוב, אני מבין, 40 שנות נישואים. נאחל להם עוד 40 שנים נשואים. רציתי לברך אתכם, פנינה ושמעון, ליום נשואיכם. מאוד נחמד שהילדים חוגגים לכם ועושים לכם הפתעות. אנחנו לאחרונה חידשנו קשר של ילדות. אנחנו נפגשים אחת לכמה זמן, לכמה שבועות. מתיישבים בקניון, שותים קפה ומעלים זיכרונות עם הדסה לפעמים. עם דינה ושרה, מאוד נחמד, אנחנו נזכרים מכל מיני טיפוסים בשכונה, ונעים לנו ונחמד, נמשיך לעשות את זה, ולכם הרבה הרבה בריאות ומזל טוב. לפנינה, האחות הביישנית שלנו והדינה, לנישואיה 40 שנה עם שמעון היקר והחביב וטוב הלב, אנחנו מאחלים כל טוב, עוד 40 שנה, אם לא יותר, של נישואים מאושרים, עם הנכדים ועם הילדים הנהדרים שלכם, ושתיהנו מכל יום ובכל רגע. אני רעב, בטני מצטמקת מרעב, אם לא אוכל, תדבק הבטן שלי לגב. הוא רוצה גינה בחצר, והוא ביקש, וזה לא הלך. אז יום אחד שרי ודודלי, דודלי זה האמא שלו, שקראנו לדודלי, הלכו לשוק לקניות בחופש הגדול, וכשהם חזרו, הוא עשה להם הפגנה. הוא נעל את הבית, הציף את הבית במים, המים יצאו כבר מהדלת, מהמדרגות. הייתה הצפה, והם רצו להיכנס, הוא לא נתן להם להיכנס. אני לא יודעת איך זה נגמר בסוף, אבל... הכל המדרגות, הכל היה מוצף מים. הוא רצה גינה. אבל גם אתה צריך להיות כאן. בוא תהיה חילים גם אתה. שב פה. הרבה שנים של בריאות ואושר. עד 120. עם הרבה נחת מהילדים והנכדים. אוהבים אתכם. ותחזרו לירושלים. אוקיי. שתהנו עכשיו כשילדים ככה כבר גדולים ויש נכדים ופה ושם שיהיה לכם באמת הרבה זמן להצלחם לעשות את הדברים שאתם אוהבים שיהיה להם כיפי וכאב אחד רגע בנקה לרצפה סבא וסבתא יקרים אתם נשואים כבר 40 שנים, מגיע לכם שתהיו בריאים. לסבתא וסבא, אני אוהבת אתכם, שתהיו בריאים ושיהיה לכם כיף. ביי. הרבה מזל טוב אחרי 40 שנה. הרבה נחת, אושר. שיהיה לכם הרבה שמחה מאיתנו ותודה לכם על כל השנים ועל כל האהבה והתמיכה שאנחנו מקבלים מכם תמיד. עוד לא חתונת הזהב, אבל אנחנו
זה היה עוד 10 שנים. טוב, לסבא וסבתא יקרים, אנחנו אוהבים, נשואים כבר 40 שנה, והשיר הזה לכם אתה.